במשפט השמני הארוך, ב-X אנחנו שמים את התואר שאנחנו רוצים לשים. למשל, יפה, זיבו, או בסדר, חוב, או חכם, בוהוש. למשל, מן בוהוש הסתם, תו בוהוש הסתי, הוא בוהוש הסט, מו בוהוש הסתים, שומו בוהוש הסתים, אינו בוהוש הסתן. אם אנחנו רוצים לעשות משפט שמני מקוצר, אפשר במקום הסתם הסתי, אפשר להוסיף רק עם או אי. למשל, ב-X אנחנו שמים חוב, בסדר. אז אני בסדר, מן חובן. אתה בסדר, תו חובי. הוא בסדר, הוא חובה. אנחנו בסדר, מו חובין. אתם בסדר, שומו חובין. הם בסדר, אינו חובן. המשפט הפועלי בעבר דומה למשפט השמני המקוצר. למשל, הוא עשה, ניקח את הפועל קארד. קארד זה עשה. אז הוא עשה, הוא קארד. אם אנחנו רוצים להגיד, אני עשיתי, מן קארדם. אתה עשית, תו קארדי. אנחנו עשינו, מו קארדים. אנחנו עשינו, מו קארדים. אתם עשיתם, שומו קארדין. הם עשו, אינו קארדן. או בספרותית קארדנד, עם ד' בסוף. אבל במדוברת זה מורידים את הד' בדרך כלל. על אותו עיקרון ניקח את הפועל גופט, אמר. הוא אמר, הוא גופט. אני אמרתי, מן גופתם. אתה אמרת, תו גופתי. אנחנו אמרנו, מו גופתים. אתם אמרתם, שומו גופתין. הם אמרו, אינו גופתן. שוב עוד פועל נוסף, הוא ראה. ראה זה דיד. אז אם אנחנו רוצים להגיד הוא ראה, אז הוא דיד. אני ראיתי מן דידם. אתה ראית תו דידי. אנחנו ראינו מו דידים. אתם ראיתם שומו דידין, או בספרותית דידיד. אבל יותר קל להגיד דידין. הם ראו אינו דידן. או בספרותי דידנד. למשל, הוא ראה דוב, הוא חרס דיד. הוא ראה חתול, הוא גורבה דיד. הוא ראה כלב, הוא סג דיד. אני ראיתי כלב, מן סג דידם.